מה שאומר דבר תורה, יהיה לעילוי נשמת אבי מורי ורבי אהרון בן יוסף חג'בי תעניש מורדס ארורוב סרור חיים. וכאן אני אגע קצת בתיאור בית שידוע לנו מתורתנו הקדושה ומחכמי אנשי הקבלה שיש נגעי ביתים, וזה לא פשוט, כי בבית יש שדה חשמלי אנרגטי, וכתוב בתורה נגע לא תביא בו עליך. יש בתים מסוימים, כשאתה נכנס לבית יש לך תחושות והרגשות לא טובות, לא נעימות, כאילו יש מישהו בבית, אבל אתה לא רואה זאת בעיניים. זה נכון, יש שדה חשמלי אנרגטי בבית שלא שייך לבני הבית. כלומר לכם, מה זה? יש בתים שאנשי הבית או הילדים לא ישנים טוב בלילה, יש בתים שיש בהם מריבות, מתחים וסכסוכים בין בעל ואישה והילדים, וכמו שכתוב בתורתנו הקדושה, כשיש נגעי בתים, זאת אומרת יש כערורות או ירקרקות או אדמדמות. חכמינו מפרשים שכערורות ירקרקות זה אומר כעס, וזה אומר אדמדמות זה אומר חס וחלילה. התורה כבר נתנה לנו את הסודות לסימנים, ויש לזה כמה סיבות ואני אפרט במקצתן. א', יכול להיות שיש ישות בבית, שדה אנרגטי לא טוב, יכול להיות שיש איזה מישהו, אדם שנפטר ואת רוחו לא קיבלו בשמיים ונידון לכף הקלע ומצא מחסה בביתו. אנשי הבית ייתכן הם מקרינים אנרגיות, כעס, רוגז, כללות אחד על השני כתוצאה מחוסר הצלחה או אשמה של גורמת כתוצאה לפיצול אישיות, או מביאים הביתה נגעים, טומאה, וכולנו מבינים שזה אסור על פי תורתנו הקדושה. ייתכן יש בבית גם מצד המשפחה מחלוקות בגין שנאה, תביעות משפטיות, ירושות של הורים, או סכסוכי שכנים, או חיות שמביאים הביתה, אם זה תוכי, חתול, כלב. ולכן בעזרת השם אנחנו ננסה קצת לגעת בנושא של תיאור בית על פי דעת חכמים וכיצד מתארים בית. ידוע מפי חכמי הקבלה שהקדוש ברוך הוא ברא את עולמנו מארבע היסודות שהם נקראים ארמע, אש, רוח, מים, עפר, ויש 4 דרגות בעולם הבריאה הזאת שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, ואנחנו עשויים מהחומריות, מהגשמיות, שזה הצומח, שזה קודם הדומם, שבגמטריה ארמע, וארמע בגמטריה 311 כמניין איש, איש בגמטריה 311 ככתוב השם איש מלחמה. ואנו מכנים את בורא עולם כמובן בשם איש, לא ברמתנו ולא בדרגתנו, אבל אלא מסתתר פה סוד שזה ראשי תיבות לשעת צרה, שראשי תיבות איש א' זה אל חסד כל היום, שזה שם אביה שעושה לנו ניסים מעל הטבע, ששמו הוא שדי, שם שמשדד את המערכה, כי השין שייכת למילה איש. בכדי לבטל דברים לא טובים מהבית או מהאדם, לכן צריך לכוון בשם איש, שהשם הזה במילוי אותיות הוא אל, שזה א' למד, יוד של איש זה י' כ' בו' כ', ושין של איש זה שם שדי, שזה גמטריה 376, שזה שלום. כמו שכתוב עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. לכן אני אסיים בעזרת השם שנבין שאנחנו כשרוצים לתאר בית אנחנו צריכים קודם כל לסגור את כל חלונות הבית, לפתוח צד מזרח של החלונות ולהדליק מנגל עם פחמים כנגד הרוח. אנחנו מדליקים על המנגל
גרגירי כוסברה עם זרעוני כמון וחומר שנקרא הוואש, ובעזרת השם אחרי 2 דקות אנחנו מעברים את הבית ומדליקים ליד כל מזוזה נר, ועוד פעם על המנגל סוגרים את כל החלונות בכדי לומר שאנחנו צריכים לקרוא מזמור צדיק א', והנועם יושב בסתר העליון, ועל המנגל אנחנו נשים את המרבה ואת הרוזמרין ונעשן כנגד הרוח את העשן בכל הבית, בכל השירותים והכיורים. במחילה מכבוד המקום אנחנו נשפוך אקונומיקה בכל המקלחות וכיורים במטבחים, ואחרי זה אנחנו שופכים מים עם מלח על כל הבית כנגד עפר, וליד כל מזוזה נדליק נרות כנגד האש, ונקרא את מזמור צדיק א' וקריאת שמע ישראל לומר 7 פעמים, ואחרי זה בעזרת השם אנחנו נרגיש את כל התואר בבית, שוטפים ומנקים את כל הבית, וכמובן לא לשכוח לעשות סעודת הודיה בתקווה, באמונה, בביטחון ובכוח התפילה, שזה היה דרכו של אבי מורי ורבי אבא שלי אהרון בן יוסף חג'בי תהא נשמתו צרורה בצרור החיים, שכל מה שאני זוכר מילדותי עליו זה כל בוקר עם השוט לקום כולם להתפלל, ומי שלא יתפלל, איך היה אומר מי שלא יתפלל מנחה לא רואה מנוחה. שחרית כולנו רצים לבית הכנסת, בין מנחה לערבית כולנו קוראים את התהילים, את אשרי תמימי דרך, את המעלות, ובערב לומדים את הפרשה. וככה היה דרכו של אבא, וכולנו ראינו את הסרט, את ההוכחות, את העובדות, את הראיות. ליבנו, עינינו, אמונתנו ופינו רק לבורא עולם. ומשה רבנו ידוע שהוא היה ערל שפתיים והתפלל לבורא עולם ואמר בי אדוני לא איש דברים אנוכי. ולכן שנבין שדבר שרוצים לעשות, אם זה בתפילה, אם זה לפרנסה, לבריאות, להצלחה, אנחנו צריכים 3 דברים, שזה מחשבה, שזה דיבור, שזה מעשה. בלי 3 הדברים האלה אי אפשר להמתיק גבורות מעל עם ישראל, אי אפשר להוריד חסדים על בני ישראל, ואי אפשר להוריד דינים קשים על הגויים. לכן כשהקדוש ברוך הוא שלח את משה בשליחות לפרעה ולהציל את עם ישראל, משה אמר לא איש דברים אנוכי, אני ערל שפתיים, שלח נא ביד תשלח. ומשה רבנו רצה להוריד את מידת הגבורה אליו כי הוא היה ערל שפתיים, ולכן ויחרף השם במשה, זה אומר שמשה הוריד את מידת הגבורה כי היה חסר לו את הדיבור. ולכן כולנו מבינים את האמרה שאומרים חכמים, סוף מעשה במחשבה תחילה, ואילו פינו מלא שירה קיים. הכל תפילה לבורא עולם והודיה לבורא עולם, ויהי רצון שכל מה שאמרתי דברי תורה אלה יהיו לנשמת מורי ורבי אהרון בן יוסף חג'בי תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. אל תשליכני לעת זקנה, ככלות כוחי, אל תעזבני, אל תעזוב, אל תשליכני לעת זקנה, ככלות כוחי, אל תעזבני, אל תעזבני. לפי תהילתך
אמא לפי תהילתך, אמא לפי תהילתך, כל היום תפארתך. אל תשליכני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני, ככלות כוחי אל תעזבני. אמא לפי תהילתך,